שלום, שמי גליה בסול כוכב. אני רוצה לספר לכם היום על פריצת דרך בהתאמה אישית ומדעית של כימותרפיה או טיפולים ביולוגיים. בדקות הקרובות אני אדבר על בדיקה מתקדמת שיכולה לשנות דרמטית את תוצאות הטיפול במחלה שלכם. מרבית החולים המתבשרים על מחלת הסרטן חוששים מאוד מהטיפולים הכימותרפיים ומתופעות הלוואי שלהם. למרות שהכימותרפיה מרכזית בטיפול בסרטן, מניסיונים מטופלים רבים אני בהחלט מבינה את החשש. חשוב מאוד לדעת, בשיטת הטיפול באונקולוגיה כיום קובעים לחולה תוכנית כימותרפיה בהתאם לסוג המחלה על פי סטטיסטיקה של מחקרים. שיטה זו אינה לוקחת בחשבון את ההבדלים הקיימים בין חולים שונים בתגובה לכימותרפיה. כתוצאה מכך, במקרים רבים הכימותרפיה שהחולים מקבלים אינה אפקטיבית, והחולה עובר מסוג כימותרפיה אחד לסוג כימותרפיה שני, בלי להשיג את התוצאות הרצויות. בתהליך הניסוי והתאייה של סוגי כימותרפיות שונות, המצב של החולה הולך ומדרדר, כתוצאה מההשפעה הרעילה של הכימותרפיה וגם כתוצאה מהתקדמות המחלה. כיום באמצעות בדיקת דם חכמה, ניתן לאפיין בבדיקת מעבדה מוקדמת את הטיפול היעיל ביותר עבור תאי הגידול האישיים של החולה. במעבדה ניתן לבדוק עשרות רבות של טיפולים מסוגים שונים ולמצוא את התוכנית היעילה ביותר עבור החולה. הבדיקה נקראת בדיקת כימוסנסיטיביטי. מדובר בבדיקת דם פשוטה שהחולה יכול לבצע בישראל, ואנו דואגים להטיס אותה למעבדה באירופה. במעבדה, בשלב ראשון מבצעים מיפוי גנטי של 60 פגמים גנטיים הרלוונטיים למאפייני הגידול של החולה. בשלב השני מנסים עשרות רבות של כימותרפיות ובודקים בפועל עד כמה כל סוג של כימותרפיה גרמה להרג של תאי הסרטן. על המסך ניתן לראות גרף מתוך דוח של מטופל. הגרף מציג את רמת ההרג של 21 כימותרפיות שונות מקבוצה שנקראת חומרים מאלקלים על תאי הסרטן של המטופל. ניתן לראות כי יש סוגי כימותרפיה עם רמת הרג של מעל 80%, ומצד שני רשימה ארוכה של כימותרפיות שרמת ההרג שלהם על תאי הסרטן נמוכה מאוד, וההשפעה שלהם תהיה רק בנזק למטופל מבלי לפגוע בתאים הסרטניים. הגרף כאן בדוגמה מציג רק קבוצה אחת של כימותרפיות, כאשר במעבדה בודקים עשרות רבות של כימותרפיות מסוגים שונים, כדי לאפיין את תוכנית הטיפול המתאימה ביותר עבור המטופל. אחד היתרונות החשובים של הבדיקה שהיא בודקת לא רק סוגים של כימותרפיות, אלא גם האם ישנם טיפולים ביולוגיים המשפיעים על הגידול. בנוסף למעוניינים בכך, ניתן לבדוק את ההשפעה של טיפול בחומרים טבעיים על הגידול. התוצאה המתקבלת היא דוח מפורט עם מסקנות סופיות. אילו טיפולים יהיו יעילים בהרג תאי הסרטן. באמצעות הדוח ניתן לתכנן את תוכנית הטיפולים בצורה הרבה יותר מדויקת וממוקדת, כדי להצליח טוב יותר בטיפול במחלה. לסיכום, מדובר בבדיקה המתקדמת ביותר בתחום, ואנו דואגים שהיא תהיה זמינה ונגישה למטופלים כאן בישראל. הליווי שלנו בבדיקה מתחיל בפגישה, שבה נלמד את הנתונים הרפואיים ונמליץ על סוג הבדיקה המתאימה. בהמשך נדאג להגדיר את כל הנתונים הנדרשים לצורך הבדיקה, נזמין את המטופל לביצוע בדיקת הדם ונדאג להטיס אותה בתנאים המתאימים למעבדה באירופה. לאחר כ10 ימים עם קבלת הדוח, נלמד את הדוח ומסקנותיו ונזמין אתכם לפגישת הסבר מפורטת על הדוח. במידת הצורך נהיה בקשר עם הרופא המטפל כדי לסייע ביישום הדוח. כיום ברור שיחד עם כל חסרונותיה של הכימותרפיה היא מרכיב חיוני בטיפול בסרטן. המינימום שאנחנו יכולים לעשות להצלחת הטיפול הוא לבדוק מראש אילו טיפולים יהיו היעילים ביותר, וכמובן להימנע מטיפולים רעילים ולא יעילים. אני מזמינה אתכם להגיע לפגישת ייעוץ בה נוכל לבחון אם הבדיקה מתאימה לכם ואם היא יכולה לסייע לך או לך בטיפול במחלתכם. אני מאחלת לכם רפואה שלמה.